ראינו שהיו שתי בעיות. בעיה אחת הייתה שבעצם יש לנו את הריפל, שעכשיו אולי מנענו אותו, או לפחות שיפרנו את הדבר הזה, מנענו קצת מהמחירים, אבל הבעיה השנייה הייתה שהיו לנו אין partial products, אין מנות חלקיות, ואז היינו צריכים לעשות סיכום בעצם בסופו של דבר של אין מספרים, מילים בינאריות, וזה היה לנו קשה. אוקיי, אז בשנות ה-60 מתישהו בחור בשם בוס בא והוא שם לב והוא אמר כזה דבר, תראו, כל פעם שאני מכפיל פי אפס זה ממש מטופש, כי בעצם אני לא עושה שום דבר, אני לא מוסיף שום דבר, אין ערך לדבר הזה, אני רק מוסיף אפס לסכום הסופי. אז השאלה היא, אם אני יכול לזהות את זה ולהוריד את כל הפעמים שאני מסכם אפס, אז אני יכול להוריד את מספר ה-partial product ולעשות הרבה פחות עבודה. שימו לב, כשהוא עשה את זה, המחשבים היו קצת שונים, ועלויות של חומרה ועניינים היו, זה היה קצת שונה, אבל הוא שם לב לזה בשביל כל מיני דברים מסוימים שהוא עשה, והוא הציע לעשות משהו נורא מגניב, והאמת היא שהוא קצת מסובך להבין, אבל הוא אמר, אוקיי, מספר בינארי זה בעצם סיגמה של i שווה 0 עד n מינוס 1, של 2 בחזקת i. זה ברור, נכון? אבל זה כולנו מכירים. אבל זה בעצם אותו דבר כמו להגיד 2 בחזקת n מינוס 1. זאת אומרת, אם יש לנו איזה רצף של אחדים, אנחנו בסך הכל יכולים להפוך את זה ל-1, 0, 0, 0, 0, מינוס 1 כזה. נכון? עכשיו, אם אני עשיתי את זה, יצרתי הרבה מאוד אפסים, שאפסים זה טוב, כי זה אומר שאין partial product. אוקיי, בואו ניקח כדוגמה, שתלווה אותנו עכשיו, זה לא חושבים בעצם, אוקיי, יש לנו את המספר הזה, 0, 1, 1, 1, 1, ובעצם, סליחה, הדוגמה הזאת לא תלווה אותנו, ניקח דוגמה אחרת. אז 0, 1, 1, 1, זה בעצם שווה ערך, מה שאמרתי לפניכם, ל-1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, מינוס 0, 0, 0, 1, נכון? שימו לב, סתם כדאות לכם פה שזה באמת נכון, 1, 0, 0, 0, זה 8, מינוס 0, 0, 0, 1, שווה ל-0, 1, 1, 1, 7, זה גם נכון, מן הסתם, ב-20, אוקיי? תראו, הדבר הזה הוא לא רק נכון שאני מסתכל על כל המילה, אני יכול לעשות את זה גם איפשהו באמצע המילה, זאת אומרת להסתכל על, רק על החלק הזה ולעשות את אותו דבר. שימו לב, הקידוד הזה זה 64 בעשרוני, הקידוד הזה זה 8 בעשרוני, 64 מינוס 8 זה 56, שבבינארית זה ככה, ושימו לב מה קיבלתי, בדיוק את אותה תצורה. זאת אומרת, אני לא חייב להפעיל את ההתחכמות הזאת על איזשהו, על כל המילה מ-0 עד n-1, זה יכול להיות גם איזשהו k עד n-1. וזה מאוד יעזור לנו לצמצם את הפרשת פורטס. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אם אני בא ואני ממציא עכשיו ביט חדש, שבמקום לקרוא לו 1, יש לי 1 ו-0, אני קורא לו מינוס 1, אז מה שאני יכול לעשות בעצם להגיד, תראו, הדבר הזה, סליחה, הדבר הזה, במקום לקרוא לו 0, 0, 1, 1, 1, 0, 0, 0, אני יכול לקרוא לו 0, 1, 0, 0, מינוס 1, 0, 0, 0. מה זה עושה לנו? אוקיי, למשל ניקח את המספר 56 שהיה שם למעלה, אוקיי, הוא באמת היה 0, 1, 1, 1, 1, 0, 0, 0, נהפוך אותו ל-0, 1, 0, 0, מינוס 1, 0, 0, 0. זה נורא מעניין, אוקיי? בסדר? וזה באמת 2 חזקת 6, מינוס 2 חזקת 3, שווה 56, וזה יפה, וזה מראה לנו משהו נורא מעניין, אוקיי? במקרה הזה, כמה אחדים היו לנו, שהם ניצרו לנו partial product שהיינו צריכים לחבר אותם? 3. כמה היו לנו בזה? רק 2. אוקיי, 1 ומינוס 1. כל השאר היו אפסים, ולא היה צריך לעשות איתם. אוקיי, אז בואו נראה, אם אנחנו ניקח את מה שנקרא רדיקס 2 בוז ריקורדינג, בדיוק מה שהראיתי לכם בשקף הקודם,
ונעשה אותו, מה יקרה, או בוא נראה את האלגוריתם לעשות את הדבר הזה. אז אנחנו הולכים משמאל לימין מה-MSB ל-LSB, וכל פעם שאנחנו רואים שינוי מ-0 ל-1, אנחנו שמים 1. כל פעם שאנחנו רואים 1 ל-0, אנחנו שמים מינוס 1. ועבור הביט הזה, אנחנו מניחים שיש פה 0. אוקיי? אז, מה אנחנו עושים? בסדר? 0, 0, לא היה שינוי, ולכן זה 0. זה המצב הטוב שלו. 0 ל-1, מה קורה? אנחנו שמים 1. אוקיי? 1, 1, לא היה שינוי, אנחנו שמים 0. 1, 0, מה אנחנו מקבלים? מינוס 1. הרבה פעמים רושמים את זה 1, עם כף כזה. 0, 1, מקבלים 1. אוקיי? 1, 1, 0, 1, 1, 0, 1, 0, מינוס 1, 0, 0. 0, 0, 1, 1, 1, 1, 0, 1, 0, מינוס 1. הטענה היא שזה שווה לזה. אוקיי. בואו נקווה שזה נכון. אוקיי, בואו נקווה שהדבר הזה נכון. בואו נראה איך אפשר לבדוק את זה די בקלות. בואו נסתכל על מספרים של הקסה. אוקיי, אני... בכוונה שמתי פה חלוקה ל-4, כי אז אפשר לתרגם את זה בקלות להקסה. אז הדבר הזה, 0011, בהקסה זה 3. Okay? 0111, בהקסה זה 7, ו-0011 זה עוד פעם 3. קיבלתי 0x373. מה עם מה שיצא לנו פה? Okay? אז אני שם פה את הקו ואת הקו. אוקיי? Okay? אז בואו נסתכל רק על האחדים, okay? פה 0, 1, 0, 0, זה, כן, אני רק מסתכל על האחדים, לא על מינוס אחדים, זה, עוד לא, okay? 1, 0, 0, ו-0, כי זה מינוס 1, זה 8, 0, 1, 0, 0, זה שוב 4, okay? ובואו נסתכל על המינוסים, הזה, okay. 0, 0, 0, 1, כי אני אעשה פה מינוס, okay. 0, x, 1, 0, 0, 0, מינוס 1, אופן, 1, ו-0, 0, 0, 0, מינוס 1, 1. אז 0, x, 4, 8, 4, מינוס 0, x, 1, 1, 1, אני מקבל 3, 7, 3, 7, 7, 7. מה הוכחתי? שהאלגוריתם של בוט עובד, זה וזה הם שווי ערך. בסדר. זה מצוין. למה? כי בואו נספור את האחדים שיש לנו בכל אחד מהם. כאן היו לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 אחדים. כלומר, 7 פרשת פרודקט שהייתי צריך לחבר. ופה היו לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 פרשת פרודקט. אז צמצמתי את מספר הפרשת פרודקט. בעצם, אם יש לי איזה משהו נורא נורא ארוך, כמו 0, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, אוקיי? ואני הופך אותו ל-1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, מינוס 1, אז בעצם צמצמתי פה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1ים ל-2, וצמצמתי מאוד את מספר. וזה יכול להיות נורא טוב אם עושים... החיבור הסיריאלי הזה שאני יודע שאם יש לי 0 אני לא צריך לעשות כלום וזה חוסך לי זמן ואנרגיה. הבעיה היא שכשאני יוצר חומרה שעובדת בצורה מקבילית זה די לא עוזר. ולכן המציאו את מה שנקרא Modified Boolean Coding או Radix 4 Boolean Coding. אוקיי, וזה קצת יותר מסובך אבל הוא נורא נחמד. אוקיי, אני רק רוצה לציין עוד דבר, אם אני לוקח ואני רוצה לעשות boot recording ל-0.1.0.1.0.1.0.1, מה שקורה זה לא עוזר לי בכלל, ואני בעצם מקבל את אותו מספר פרשת פרודקט מלפני שם. אוקיי, אז מה שאפשר לעשות זה בסך הכל לקחת recorder כזה, משהו שעושה encoding, שיש לו גודל קבוע, את הגודל הקבוע הזה כבר נוכל לממש בחומרה. אוקיי,
האלגוריתם אומר, בגדול, אוקיי? קודם כל, בואו נעשה את הסטנדרט בוט ריקודינג, מה שהראיתי לכם בשקף הקודם, ואחרי זה, כשנסיים, בואו נעשה אנקודינג לכל זוג ביטים. אוקיי? כשאני מסתכל על זוג ביטים, בסדר? אני הופך שני ביטים לאחד. אז אחרי הבוט ריקודינג היה לי 0-0, אז מה אומר 0-0? שאני לא צריך לעשות לשני הביטים האלה, אני לא צריך בכלל לעשות שום פעולה, אז אני רושם 0. אם אני מקבל 0 ופלוס 1, אז מה אני צריך לעשות? אני צריך להכפיל את לעשות partial product של 1, אוקיי? אם אני מקבל פלוס 1 ומינוס 1, אז שימו לב, זה קורה פי 2 מזה, כי זה shifted left ב-1, זאת אומרת, זה שווה להכפיל פי 2 את המולטיפליקנט, זה שווה להכפיל פי מינוס 1, 2 מינוס 1, זה אומר סך הכל אני צריך להכפיל ב-1, ואם אני מקבל 1-0, מה שזה אומר, זה צריך להכפיל פי 2, זה צריך להכפיל פי 0, אז אני מקבל, אני צריך להכפיל פי 2 את המולטיפליקנט, אוקיי? ובסוף הסיקוונס, הפוך, אם אני מקבל 0 מינוס 1, אז זה להכפיל פי מינוס 1, מינוס 1 במקום של 2 זה כאילו מינוס 2, פלוס 1 זה סך הכל מינוס 1, מינוס 1 0 זה כפול מינוס 2. ברור לי שכל מה שציפרתי עכשיו היה נורא מסובך, לוקח הרבה זמן להבין את זה, אני אעשה לכם דוגמה, ואני מקווה שזה יהיה יותר ברור. אבל, את שני הפעולות האלה, החבר'ה החכמים ישבו ואמרו, אוקיי, אני יכול לעשות, במקום לעשות קודם כל את הבוט ריקודינג הרגיל, ואז להסתכל על כל שני ביטים ולהפוך אותם לאחד, שימו לב, הכנסתי פה פעולה חדשה שנקראת להכפיל פי 2 או להכפיל פי מינוס 2, לפני זה היה לנו להכפיל פי 0 או ב-1, אבל עכשיו אנחנו ברדיקס 4, כלומר כל שני ביטים אנחנו מתכוונים לאחד, אוקיי? אז מה שקרה, אני יכול להסתכל על הדבר הזה ולהסתכל על הלוקאפ טייבל הזה, וכשאני רואה שילוב של הביטים האלה, אני הופך אותם לפי הלוקאפ טייבל. נעשה דוגמה, זה יהיה הרבה הרבה יותר ברור. אז בואו נראה את הדוגמה שלנו. טוב, לפני כן, זה מה שנתן מוסכם, רשמתי איזשהו מספר כזה, 0011, 0111, 0011, בסדר? מספר בעל 12 ביטים, אוקיי? כשעשינו לזה, אז אמרתי שהשלב הראשון של מה שאנחנו עושים, זה אנחנו עושים לזה בוט ריקודינג. אז 0-0 הפך להיות 0, 0-1 הפך להיות 1, 1-1 הפך להיות 0, 1-0 הפך להיות מינוס 1, והמשכנו הלאה והגענו לקידוד הזה. אוקיי, אז עכשיו אנחנו לוקחים כל שני ביטים מפה, למשל שני הביטים האלה, ואני אומר 0-1. 0-1 זה 1 בבינארי, נכון? זאת אומרת, את כל הדבר הזה אני יכול לייצג בתור הכפלה ב-1. 0 ומינוס 1 זה שווה מינוס 1 בבינארית, אז אני יכול את שני אלה לייצג כמינוס 1. 1-0, מה זה? זה 2 בבינארית. אז פה אני עושה הכפלה פי 2. 0 מינוס 1 כפול מינוס 1, 0-1 כפול 1, 0 מינוס 1 כפול מינוס 1. זאת אומרת, מה אני מנסה להגיד פה? שאלה הפרשל פרודקס החדשים שלי. לקחתי את המולטיפלייר שלי, 1, 1, 0, 0, 0, 0, 1, 1, whatever שזה היה, 12 ביטים, 1, 1, 1, 1, בסדר? והיה לי את המולטיפלייר, שזה היה כל הדבר הזה, נכון? והייתי צריך לעשות בשביל זה, בסופו של דבר הייתי שם את כל ה-12 ביטים האלה פה, אוקיי? והייתי מסכם, הייתי מקבל פה 12 קווים כאלה, שהייתי צריך לחבר את כולם ביחד, היו לי 12. מה אנחנו אומרים פה? שימו לב, במקום לכתוב את הדבר הזה שם, אני במקום זה כותב כאן, כן? אני כותב מינוס 1, 1, מינוס 1, 2, מינוס 1, 1, כשאני מניח שאני יודע לעשות פעולות כמו 2 כפול הדבר הזה, או מינוס 1 כפול הדבר הזה, אני עושה מינוס 1 כפול זה, אז מה אני מקבל? מינוס 1, 1, 0, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1 כפול זה, אז אני עושה shift, נכון? ואני עושה
אחד, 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 אחד. ופה אני כבר מכפיל פי 2 את כל הדבר הזה. אוקיי? ואני מניח שיש לי פעולה שיודעת לעשות את זה. מה קרה? במקום 12, הפכתי את זה ל-1, 2, 3, 4, 5, 6. תמיד אני מצמצם לחצי את מספר המולטיפליקנס, ואז החיבור שלי הסופי, אוקיי? הוא בין n חלקי 2 partial products. וזה מצוין. אוקיי, זוכרים את הטבלה שהייתה לנו קודם? אוקיי, אז מה שאני טוען שאת כל הסיפור הזה, שקודם כל עשיתי את המעבר מפה לפה, ואז את המעבר שעשינו מפה לפה, אני יכול לעשות פשוט לפי ה-lookup table שציינו לפני. אוקיי, אז זה ה-lookup table שלנו מהעמוד הקודם. מה שאני עושה, אני מחלק את כל העניין שלי לקבוצות של 3, אוקיי? שאני לוקח את שני הביטים האלה ורוצה להפוך אותם לביט אחד, אני מסתכל על הביט שהיה קודם, במקום ה-0, אני שם פה 0, מסתכל על שלושת אלה, 1, 1, 0. מה היה 1, 1, 0? זה היה מינוס 1. בסדר? אז אני רושם במקום שני אלה, מינוס 1. אוקיי? עכשיו אני לוקח את שלושת הבאים, זאת אומרת, שני הבאים ועוד את האחד הנוסף, בסדר? 0, 0, 1, זה פלוס 1, אז במקום שני אלה אני רושם פלוס 1, אוקיי? עכשיו עוד פעם, לשני הבאים ועוד מי שנשאר קודם, 1, 1, 0, נכנס לטבלה, מינוס 1, אוקיי? 0, 1, 1, פלוס 2, 1, 1, פלוס 2, אוקיי? 1, 1, 0, מינוס 1. ובסוף 0, 0, 1, ופלוס 1. ומחקתי מה שהיה לו לפני כן, אז אתם יכולים לוודא שזה אותו דבר. בואו נעשה את זה רגע. 0, 1, 0, מינוס 1, מינוס 1, 1, 0, זה 2, 0, מינוס 1, מינוס 1, 0, 1, 0, מינוס 1, מינוס 1. בואו נראה. 1, מינוס 1, 2, מינוס 1, 1, מינוס 1, וואלה, זה וזה אותו דבר, הודות לטבלה היפה הזאת שמישהו הכין בשבילם. אוקיי, אני מקווה שהבנתם את מהלך העניינים. בכל מקרה זה דרך לצמצם את מספר ה-partial products לחצי. ואת זה אפשר לה... אוקיי, איך זה... מה כל זה קשור לקורס שאנחנו עושים עכשיו, ואיך זה מתממש לחומה? נורא קל לממש את זה לחומה. שימו לב, אני לוקח פה את המולטיפליקנט, איך שקוראים לדבר הזה שלנו, אוקיי? לא רואים פה, שמתי את זה יותר מדי בצד, אבל אני לוקח את x במקום השתי i, x במקום השתי i מינוס 1, ו-x במקום השתי i פלוס 1, זה שלושת הביטים, כל שלושה ביטים אני מכניס ליחידה כזאת שנקראת boot encoder, ואני מקבל החוצה שלושה סיגנלים, אוקיי? סיגנל אחד זה x, זה בעצם... מה שהאיבר של המולטיפלייר, 1 זה 2 כפול x, זה סיגנל שאומר תכפיל פי 2, סליחה, 1 זה תכפיל פי 1, זה סיגנל תכפיל פי 2, וזה סיגנל האם לעשות מינוס או לא. את שלושת הסיגנלים האלה שיוצאים עבור כל שלישייה של ביטים, או כל זוג של ביטים בעצם, זוג של ביטים ועוד 1 שזה x, 2 מינוס 1, אני מכניס לתוך boot selector, שהוא בעצם במקום האנד גייט שהיה לי, הוא מכפיל לי או פי 2, 1, 0, מינוס 1 או מינוס 2. תשחקו עם טבלאות האמת שזה, ואתם תגיעו למסקנה, עם הלוגיקה די פשוטה הזאת, קצת יותר מורכבת מהאנד גייט שהיה לפני כן, אבל עדיין שווה את המאמץ של להוריד את מספר הפרשל פרודקס לחצי. טוב. זה היה boot recording, ובהרבה מאוד מקרים עושים boot recording לפני שעושים הכפלה. מכניסים פשוט את כל המולטיפלקן שלנו לתוך ה-boot encoder, וככה עושים את ה-partial products שלנו שיוצאים לתוך המולטיפלייר, הם יוצאים לתוך הבלוק הזה.